אז עכשיו נותן למסי, חוזר למסי, הכל חוזר למסי, הולך לשער, מסי! חיכו לו, הוא הגיע, הוא תמיד מגיע. זה חולה זה? חולה? הכדור מגיע לו במקרה, ובכל זאת הוא עושה את זה. ועכשיו הוא עולה לפודיום של שלושת השחקנים שהפקיעו הכי הרבה בנבחרות שלהם. 89 שערים למסי, והקהל הזה שהגיע מפנסילבניה ומוירג'יניה ומלא משנה איפה, מקבל את התמורה. עוד אחד של מסי, 2-0 ארגנטינה. זו התרופה הכי טובה, לא אקמול ולא כלום. חותם לו על הגב, אין דברים כאלה. בסוף הוא יפצע, תשמע מישהו זה. תחתום לי על הגב.